השירים נתחברו לכבוד חג הפסח. כל שיר צופן בחובו אווירה, מסר, הנאה והנאה של רגשות. בכוח הקסם שטמון בספרות, היא משמשת קרקע פורייה בכיתה לפיתוח שיח משמעותי, שבו התלמידים מתקרבים למסרים שצופן בחובו הטקסט הספרותי, וגם משתפים בחוויות שלהם. הספרות מעוררת את הרגש, והיא מזמנת דיאלוג אותנטי, שבו הלומדים משוחחים עם משמעויות בטקסט, מתוך מקום אמיתי ועמוק. טקסט זה בעצם ביטוי לכל סוגי ביטויים של מסר מסוים. ולכן טקסט יכול להיות אכן טקסט, זה יכול להיות תמונה, וזה אפילו יכול להיות החוויות האישיות שלי. ובצורה הזאת, כשאני קוראת טקסט, אני עושה קשר עם תמונות, סיפורים ששמעתי, חוויות שרכשתי אותם, שיח שניהלתי אפילו עם בני המשפחה שלי, וביחד אני מאשרה את הטקסט שאני קוראת. מתודת הדיאלוג עם השיר מבקשת לטפח בכיתה תרבות של שיח עם עולם המילה, עם עולם המשמעות שמקופל בטקסט, ולקרב את המסרים שחבויים בשיר אל עולמו של התלמיד. באמצעות פעולות מקרבות עשוי להיווצר דיאלוג משמעותי בין השיר לבין חוויות הלומד. פעולות אלה נקראות בשם פעולות מתווכות. כשמן כן הן מבקשות לתווך בין עולם המשמעות הצפון בשיר לבין עולמו הפועם של הלומד. נדגים זאת דרך שיר מיוחד לפסח. תקנו חז"ל, כי יש לבער את החמץ המצוי ברשות האדם ערב חג הפסח. כל חמץ הוא שאור שיש ברשותי, שראיתיו ושלא ראיתיו, שביערתיו ושלא ביערתיו, ייבטל ויהא לעפר הארץ. הנה שיר שמציע התבוננות אחרת על החמץ, ושעשוי לפתוח צוהר לדיאלוג ממקום אותנטי ומשמעותי בכיתה. את כל החמץ שליבי מאמץ, בימים של סגריר ושל קור, עם בו החמה ביד נכלמה, כעשב שותה אעקור. אלבונות שכוחים בנבחי הכוכים, מרירות שצמחה במסתור, מחדרי חדרים אעלה וערים, ואוציא לחופשי לפי תור. יעברו אז בסך רגשות לב מסוכסך, פחד, כעס, קנאה, תחרות, וריק ממטען, אתיישב לשולחן, ואחגוג את חג החירות. השיר שחובר על ידי חנה ניר ונקרא בשם ביעור חמץ, מזמן בכיתה דיאלוג על המושג חמץ, אבל ממקום אחר, אישי, שמבטא את סך הרגשות והחוויות שאנו מבקשים לעתים לבאר מעולמנו כדי להרגיש בני חורין, משוחררים מכבלי העבדות. כדי ליצור דיאלוג מקרב בין תלמידים לבין משמעויות בשיר, יש לעשות שימוש בפעולות מתווכות. פעולה מתווכת עשויה להיות כל פעולה שתניע את הלומד להתקרב אל השיר ולדבר איתו ממקום אישי. הבעיה בהגדה של הפסח היא שההגדה היא בשפה, חלקה ארמית, חלקה עברית, כתובה בשפה עתיקה ולא נגישה לילדים רבים. אגב, לאו דווקא עם צרכים מיוחדים של לקויות, חלקם מגיעים מרקע שונה, הם עולים חדשים, או שיש להם קושי שפתי על רקע סוציו-אקונומי. השאלה המשמעותית, איך אנחנו מנגישים את המשמעות של ההגדה, של המסרים של ההגדה לילדים האלה. לפני מספר שנים יצא לראות הגדה שיצאה במיוחד והותאמה במיוחד לילדים צרכים מיוחדים. אתה רואה את ההתקדמות של סדר פסח, אנחנו קופצים עם צפרדע על הלוח בין החלקים השונים, יש תמונות, זה מונגש בשפה שנועדה לילדים גם שהם אינם קוראים תקשורת תומכת חלופית עם סמלים. כלומר, אחד הדברים שנורא משמעותיים מבחינתי זה גם בכיתה איך אנחנו מנגישים את הטקסטים למגוון רחב שלומדים כדי שההשתתפות בחג ובסדר תהיה השתתפות שהיא משמעותית. שאלה משמעותית שמציעה מבט ממקום אישי על השיר, בהחלט משמשת כפעולה מתווכת. נוכל לשאול למשל, מהו החמץ אליו התכוונה לדעתכם הכותבת, ואיזה ביטוי של חמץ בשיר רלוונטי גם עליכם?
שאלות כאלה מעוררות מחשבה אישית על הטקסט, והן עשויות ליצור שיח במליאת הכיתה שבו התלמידים מדברים עם השיר ועל השיר, ממקום הקרוב לחוויותיהם האישיות. אז שיר יכול להניע דיאלוג ממקום אישי. חשוב לזכור לפתח את הדיאלוג לאפיקים טובים, שבהם גם התלמידים יאתרו דרכים להתמודדות עם רגשות לא רצויים, וזאת כדי לאפשר לתלמידים לחוות גם למידה של כלים יישומיים, שמאפשרים פיתוח של כישורי חיים ומיומנויות אישיות, מעבר לערך הגבוה שטמון בדיאלוג אותנטי עם שיר.